שלום חברים, הערב, ממש הערב, הלכתי עם אמא שלי ברחוב ואמרתי לה, את יודעת, עד היום יש תהליכים של בריאה. דיברנו על זה שיש בריאה, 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 בריאה. אמרתי לה, כמה פעמים יצא לך שפתחת את הארון ולא ראית שם משהו ופתאום ראית אותו. פתאום נהיה משהו חדש שלא היה שם לפני כן. צץ, פתאום, לא ידעתי שיש לי את זה. כמה פעמים קרה לך דברים כאלה שמשהו לא מופיע ופתאום הוא מופיע? אז היא אמרה לי, כן, אז לא שמתי לב שהוא היה, זה גם כן משהו, בסדר, זה היה שם גם לפני כן, פשוט לא שמתי לב, אמרתי לה, זה תודעה נמוכה, גברת. יש תהליכים של בריאה, וניסיתי לשכנע אותה בזה, אמרתי לה, אם היינו רואים כל הזמן תהליכים של בריאה מול העיניים, זה היה מחזק אותנו, אבל אם כל פעם שאת רואה תהליך של בריאה, את אומרת, לא שמתי לב, לא שמתי לב, זה היה שם כבר לפני כן, את מפספסת את מה שהבורא מראה לך, אוקיי? בריאה זה קורה ברגע, לא היה, פתאום נהיה. אז צריך לשים לב לזה. בקיצור, הלכנו, הלכנו, הלכנו. ואני הולך עם ראש באלכסון כזה למטה, והיא עם ראש ישר, היא רואה לרחוק, אני רואה לקרוב, והיא הולכת עם ראש ישר כזה קדימה, ובאיזשהו שלב אני הולך ככה באלכסון, אני רואה אישה פתאום מופיעה, אני רואה את הרגליים שלה מופיעות מצבע שחור, פתאום מופיעה למרקם שלם וכל זה. אמרתי, את רואה את האישה הזאת, היא נבראה עכשיו. אז היא אומרת לי, זה אתה אומר, אבל אני עם ראש ישר, אני ראיתי אותה הולכת. אמרתי לה, כן? את ראית אותה מהאופק, הולכת ממש מהקצה של האופק? פתאום התחלתי להגיד לה, שימי לב, את יודעת, לי יש משהו שאמר לי, שים לב, שמת לב שלפני כן היא לא הייתה פה ועכשיו היא כן פה? אמרתי לה, אם אין לך את הדבר הזה שמפנה את תשומת ליבך, שים לב, זה לא היה פה ועכשיו זה כן פה, את לא תשימי לב לזה, תחשבי שזה היה שם כבר לפני כן. וזה אמר לי, וואלה, אתה צודק. באמת, אני לא זוכרת שראיתי אותה כל האופק הולכת, וזה לא שהיא הופיעה עומדת, היא הופיעה הולכת לעברנו. כאילו היא הייתה באמצע התהליך של הליכה. אז אמרתי, חברים, שאני חייב לשתף אתכם, תתחילו לשים לב ואתם תגלו שתהליך הבריאה מתרחש עד היום, אוקיי? זה יכול להיות חיות, זה יכול להיות אנשים, זה יכול להיות חפצים, זה יכול להיות מוצרים עם חבילה מושחתת מפלסטיק או ממתכת, דימוי של חבילה מושחתת, כן? זה לא בהכרח, אם זה בריאה, זה לא מושחת. וזהו, זה ההוכחה הכי גדולה, ברגע שיותר ויותר אנשים התחילו לשים לב לתהליכים האלו, התודעה תגדל לגבי התהליך של בריאה, ויהיה יותר ברור ליותר אנשים שאיך נהיה התחלה בעצם. ההתחלה התחילה בתהליך של בריאה, לא היה ופתאום נהיה. בעצם הרוח בעולם, האוויר בעולם יכול לקבל צורה, וזה הכל, כאילו ניסו להגיד לנו במדעים שכל חומר בנוי מפחמן וממימן ומגזים, כאילו שאני עשוי מגז. כאילו זה תפקה בשכל, כן? אבל הם כאילו ניסו להגיד שאנחנו עשויים ממימן ופחמן ודברים כאלו גזים. ניסו להגיד לנו שהחומר עשוי מרוח. כאילו שהרוח... אבל זה לא נכון. אחרי שכבר נהייתי בן אדם, נהייתי חומר פרטי, אני כבר לא גז, אוקיי? אני כבר לא רוח. במקור, במקור, במקור. משהו לא נולד, משהו צץ פתאום, הוא צץ במקום הרוח, היה רוח ונהיה... חומר פרטי, זה כבר חומר פרטי, חומר פרטי יש לו יסוד בפני עצמו, ויש כאלה שכמו שהם באים הם גם נעלמים, זה מדהים, כאילו הם שולטים על זה. פעם אחת דיברתי עם איזה מישהו, אמר לי, אני הבורא. אמרתי לו, באמת אתה יכול להוכיח לי שאתה הבורא? שם הוא נתקע. ותראו לכם שהוא אמר לי, כן אני יכול להוכיח לך שאתה הבורא, שאני הבורא. אז הייתי אומר לו, תבטל את הרוע מהעולם, כבר חוק שאין יותר רוע, תברא, תברא באמת אבל. זה יכול להיות יפה. רק עוד דבר אני אגיד לכם, אני אפנה את תשומת לבכם לזה שיש משהו שמופיע מתוך חור שחור. זאת אומרת, אם אני הייתי נברא, אז הייתי מתחיל כצורה של גוף, הצורה שהולכת להיברא, פשוט כצל שחור כזה. חור שחור, אוקיי? חור שחור. ואחר כך החור השחור הזה היה מתמלא בחומרים פרטיים, השיער הזה חומר פרטי אחר, הזה, כל דבר, כל פרט שלו זה חומר בפני עצמו. אז החומרים האלה הם היו מתמלאים אחר כך, לאחר מכן, כל המרקם, כל התכונות האלה היו מתמלאים אחר כך. אוקיי, אז יש מצב שמופיע דמות מתוך חור שחור, ויש מצב שמופיע דמות בלי חור שחור. זאת אומרת, פתאום מופיע ולא ראית שום הכנה לפני כן. אוקיי, אז במקרים כאלו, אתה תרצה לפתח תיאוריה, מה הסיבה, למה זה קורה, יש לי תיאוריה בעניין, אני מעדיף לשמור אותה לעצמי, אני בניתי את זה על עניין של ספירות, שיש מספר מסוים של מהירויות, יש מהירות קבועה, יש מהירות תאוצה, יש כל מיני מצבים כאלו, פתחתי את התיאוריה לפי מספר הספירות,
ואחד מהם זה כאילו מצב של קפיצת הדרך. אז זו התיאוריה שאני פיתחתי בעניין הזה, ושם זה לא חייב להיות שהוא נברא, יכול להיות שהוא נולד עם יכולת כזאת, אבל זה כבר קונספירציה, אוקיי? אני לא יכול להוכיח את זה, אבל אם תשימו לב, רק שתשימו לב שיש מצבים שזה יכול להתחיל מחור שחור, שהוא באותה דמות פשוט שחור, ואז מקבל את כל האלמנטים, לאחר מכן את כל הפרטים שלו, ויש מצב שהוא מופיע פתאום בלי להיות בחור שחור לפניכם, אוקיי? החור שחור זה כאילו האוויר מתפנה, מתפנה המקום, נהיה מקום פנוי, ואז החלל הפנוי מקבל תוכן. זה מה שאני מפרש. יאללה חברים, נתראה בפעם הבאה. ביי בינתיים. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים. ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.